במקום אשר תשוחט אוי לא, תשוחט תחתוס. היי, מי מביא קורבן עולה? כל אדם שרוצה להקריב קורבן? כמובן, לפני שנחרב בית המקדש, הביאו קורבן עולה. וקורבן חטאת מביא מי שחטא, נכון? נכון. אז למה איש טוב שרוצה להקריב עולה צריך לעשות את זה ביחד עם החוטא? תאר לעצמך שבית המקדש קיים. היי חמודי, מה שלומך? בסדר. מה, גם אתה מקריב? כן. מעניין מאוד. איזה צד אתה פונה בהקרבה? ימין, שמאל, צפון, דרום? מה, אותו מקום? כן. כדי לא לבייש את החוטים, התורה מצווה להקריב את העולה והחטאת במקום אחד. וככה אף אחד לא יודע מי חטא, נכון? נכון. היום, כשאין לנו בית המקדש, והתפילות באות במקום קורבנות, אנחנו מתפללים בלחש, כדי שאף אחד לא ידע מי מבקש סליחה על החטא, ומי מתפלל לפני השם ומשבחו. היי, מימי, תארי לעצמך שבית המקדש קיים, מה היה עולה בגורלך? במקום אשר תשוחט אוי לא, תשוחט תחתוס.